שלום לכל החברות והחברים. אני עדיין לבד, אף אחד עדיין לא צופה, אז אין לי בעיה. ברגע שיהיה פה מישהו, נחליף את המצלמה. היי, אנחנו בשידור חי, אנחנו בלייב, קיץ. עכשיו שמרית, רגע, מחליפה את המצלמה. שמרית הוא, שאני מקווה שלא הלכתם לישון. הנה שמרית פה, הנה נטלי, היא הצופה הראשונה שלנו. זה טוב לי, אני בינתיים מחלק את המייק לקערות. הנה רגע, אני בינתיים אעשה שיתוף. איפה עדן? עדן נוכח? הנה, עכשיו עדן is watching. היי עדן, מה העניינים? מה חדש? רגע, זה אני צריכה לשם. זה אני צריכה... כן, שימי אמרה שאת זוהרת, איזה כיף לראות אותכן על המסך. בטח זוהרת. תראי את הצבע שהיא עשתה בשיער. הנה אני משתפת שכל מי שבקבוצה באיך לעצב יראה הכל. ברור שאני עדן, מי חשבת? רק אני. ברור. רגע, מה אני צריכה לדבר? ירוק, אדום, כתום. אני מקווה ששיתפתי. היי ליהי. ליהי רוזנברג. היי יוש. שמרית בדיוק סיימה עם המיקסר, היא מחלקת את המרנג שלה לקערות. אנחנו כן מחכים שיצטרפו עוד כמה אנשים, והיא כבר מתחילה. בינתיים, תסתכלו על הטייץ. מה עושים היום? עושים היום... אני לא מגלה. עדן נשיקות. בוא נתחיל בזה. מה זה? צבע? אני מעבלת. איזה צבע? אוי, ורוד. גלי חיים, גלי שלנו, גלי שלנו. גם אני התגעגעתי. אדום, צהוב. טורקיז. חפצי גולן שטרית זאת... חפצי! גיסתי. כן, אחות של עוז. טוב, מתחילים בלערבב את המרנג בצורה כזו. שמרית גם ב-12 בלילה אופים, בטח. בוודאי. זה השעות הכי טובות. תודה מרב. אוקיי. וגם הגיסה השנייה מור. מורוש! זה צבע אדום? לא, זה ורוד. סליחה, ורוד. ורוד. תהלי שלי, לא הלכת לישון. זה צהוב. שימו לב שאני מערבבת בצורה עדינה. אוקיי. כמו שאמרתי בהתחלה, אני לא מגלה מה עושים היום עדיין. אוקיי, אנחנו עדיין לא יודעים מה עושים היום. אני יודעת. אני עדיין לא יודעת מה היא מכינה. אני רק יודעת שזה קשור לקיץ. אוקיי. עכשיו אני לוקחת. ואני יודעת שיש פה מרנג. שלוש שקיות. בלי צנתר. אוקיי. עוד מעט זה לא יהיה סוד מור. בלי צנתר. יש פה שק זילוף. בלי צנתר. כל למרן, נשים אחר כך בתגובות, בסדר? זה צריך לעשות לייב בפני עצמו, של באמת מהתחלה ועד הסוף של מרן.
טוב, אז אני אגיד אותך. זה לא הלייב הזה? מוריה חנימי גלידה. אולי. ונטלי אומרת שלא משנה מה זה, בטוח הולך להיות מעניין. ועדן מנחש שמדובר בעושים קערות מתוקות פבלוב ותשיות. לא. היי שירלוש. טוב, אז רגע, נשאר לי פה קצת, אבל לא נורא עכשיו. זה מילינו. גלידות, לא. עוד מרן. אני גם לא יודעת מה היא הולך לעשות, אבל לפי דעתי זה הולך להיות יותר... יותר מעניין מגלידות, כי גלידות בשבילה זה כבר... גם גלידות יהיו, לא? זה קל. גם גלידות? גם גלידות. טוב, קיץ זה גלידות. אז פה אני שמה ככה. אדום. אוקיי. אני משתמשת... נשיקות? גם בצבע נוזלי, ג'ל, וגם באפקה. בסדר? למה? כי אני אוהב את האדום שזה עושה. אוקיי, כדי שזה יהיה ממש ממש אדום, כמו ששמרית אוהבת, היא שמה גם צבע מאכל ג'ל אדום, וגם אבקה אדומה. כדי שזה יהיה אדום אדום. ואני מעורבת. אוקיי, יש לנו פה מרנג, מה זה, טורקיז? טורקיז. טורקיז, ורוד. וצהוב. וצהוב, כבר צבעים של קיץ, בסקיות, בלי צנטר. עכשיו אני מעורבת את האדום. המבורגר, היה לנו כבר המבורגר. לאדום, אני מוסיפה תמצית. אבטיח. תמצית טעם אבטיח לאדום. כמה טיפות? קערה קטנה, זה ממש שתי טיפות. שתיים, שלוש טיפות. כמות פה היא קטנה. אוקיי. היי לי לך. וואו, וואי, זה אדום. כן, זה אדום יפה. לא הייתי מוסיפה לו קצת, אבל לפעמים שמחכים, אל תמהרו להוסיף צבע. כי לפעמים שמחכים, מה זה לפעמים? כשממתינים איתו והוא יושב, הוא תופס... הצבע שלו. להמתין או לא להמתין? להמתין. לפני הערבוב? לא, לא, עכשיו, נגיד, ואת רוצה להוסיף כדי שזה יהיה יותר אדום, אז תכף זה יהיה יותר אדום. אוקיי, אם אנחנו, אחרי שערבבנו, אם אנחנו ניתן למרן כאילו טיפה רגע לנוח, הוא יהיה יותר אדום. אז כאילו, לא למהר להוסיף עוד אדום. עוד צבע. למרות שהוא אדום רצח. כן, הוא אדום מאוד. אוקיי, זה אני מכניסה לסגית עם צנטר M1. אוקיי, תראי לי את הצנטר. רגע. אכן, אכן אדום עז. אפשר לשים את התמצית טעם ככה, מעל הקערה. כן. בכל קערה משהו אחר? כן, זה בדיוק מה שאני אעשה. בואי נראה את הצנטר. עכשיו אני צריכה, צנטר, פה, פה, פה. הצנטר בקערה אדומה, זה צנטר 1M. 1M. בדרך כלל מי ש... אוקיי. מי שצופה בדרך כלל היא משתמשת בצנטר הזה. אוקיי. יש לנו פה בינתיים ככה. אופסיק. צהור. עכשיו אני עושה מהירוק. ירוק. צבע ג'ל. ירוק. תהל מנחשת שעושים פלטת פירות קיצי. ליאת אבי סידרי, סוכריות. רואים שאת הבת של אמא שלך. שואבת פירות. סוכריות צבעוניות ממרנג. אוקיי. יש לנו ירוק. גם אותו לצנטר 1M. היי נטע, אנחנו עדיין לא יודעים מה מכינים, אנחנו רק יודעים שיש פה מלא מרנג צבוע בצבעים של קיץ. גלי אמרה אבטיח, יש פה צבעים של אבטיח. רגע, אני צריכה עוד ירוק, שכחתי, אז אני אצבע שוב. יפה גלי. כן, הצבעים באמת נראים... אחי, זה יפה. רוצה לעבוד מהר יותר. כן, לגמרי, הצבעים מהממים. אוקיי, נצחה עוד ירוק. רגע, אם אני אצלם את השולחן, זה ייתן רמז? או שלא לצלם? לא, לא ייתן רמז. לא ייתן רמז? סתם, יש פה כל מיני נשיקות בזהב, יש פה גלידות, יש פה מקלות יפות. אבטיח!
כל מיני קשקושים ששימרית מכינה. קשקושים? הנה הקבב מיום. קבב מיום העצמאות והנשיקות פרה. צבע שלישי. חזרתי. חזרת. הוא צבע צהוב חלמון. יש פה דרישה לקבל את התוצאה הסופית. בוודאי. יש תוצאה סופית. מה נראה לכם שאני לא אכין אותי מראש? לא, לא, היא רוצה את זה, היא רוצה לאכול את זה. אז תבואי מחר לחנות. מישהי מבאר שבע, שירלי כהן. ותקבלי. שירלי שמה לך בצד. שמרית. אוקיי. מה זה, איזה צבע? זה, צהוב חלמון עם טיפה צהוב לימון. רגע, והצהוב הזה מה היה? צהוב? זה צהוב לימון. צהוב לימון, וזה צהוב? צהוב חלמון. חלמון. לימון, חלמון. עם? חלמון זה הצהוב של הביצה? או הלבן של הביצה? אולי ארטיקים, נשיקות סיבוב. עכשיו פה אני שמה, הנה זה כבר איתה לכם. אננס. תמצית אננס. תמצית אננס, יפה, שני. אוקיי. תמצית טעם אננס. רגע, והיה לנו פה תמצית טעם. טעם של הבטיח. כן, פה היה לנו תמצית טעם אבטיח, ועכשיו יש לנו תמצית טעם אננס. ואת זה אני מכניסה לצנתר חלק, 15 מילימטר. כן, לירון, אני אענה לך על זה עכשיו. בסיום השידור, יופיע המתכון בצורה מפורטת, כלומר כמויות ואופן הכנה, כתגובה לפוסט. אני מחלקת לשניים, גם לצנתר חלק. וגם לצנתר 20 של ווילטון. אוקיי, שהוא קטן, שונן קטן, חלק גדול. אוקיי, רגע, צריך לסיים. וצבע האחרון שלנו להיום, הצבע הנוכחי. איך קראת לזה? לצנתר מספר 20. 20. של ווילטון. של ווילטון, זה M1 באדום. שחור. זה. שימו לב. זה. זה הצבע האחרון. אני אומרת נשיקות. לא הבנתי את המילה אחרי זה. שימו לב ש... זה מרן כשבסוף הולך... כדי לצבוע שחור, צריך לצבוע מעט. אני סורי שאני כותרת אותו. מה? שחור? צריך לצבוע במעט חומר כדי שיצא באמת שחור. בסדר? גם אם אתם צריכים כמות גדולה, אז תחלקו אותה לכמויות קטנות. ואותה תצבעו. אנה זה מרנג, שהיא הולכת להכין ממנו נשיקות, אבל... לא, היא שואלת אם זה נשיקות, אבל... זה יהיה נשיקות. רק שזה לא יהיה בצורה הרגילה של הנשיקות, לא בצורה הזאת, זה יהיה מרנג, רק שהוא בצורה קצת שונה. ואני מכניסה לשקית ללא צנתר. והשחור. חמודה. יפה. בלי? בלי כלום. בלי כלום. יופי. רגע, אני עושה פה סדר. עוד לא התחלנו לזלב. רגע, רגע, לא, לא עכשיו סדר. חכי. לא? רק לראות את כל הצבעים. חכי, שנייה. חכי, חכי. אתם זוכרים ששמנו שלושה צבעים בלי צנתר? אז עכשיו אנחנו גוזרים את השקיות. לוקחים שקית רביעית בעצם. עם M, עם אחד M, הכוכב שלנו הערב. אחד M. משטחים. אחת, שתיים, שלוש, ומחליפים את שלושתם לשקית הרביעית בצורה כזו. וואו. מתחילים ללחוץ עד ששלושת הצבעים יוצאים. הבנתי מה קרה פה? והשקית מוכנה. יש פה שלוש זילוף, אחד, שלושה שקי זילוף עם שלושה צבעים שונים. בפנים לא היו צנתרים, הכניס את הכל לשקית אחת עם צנתר, ויש לנו סוג של שק זילוף מחולק לשלושה צבעים. בדיוק. נכון מאוד. אז אנחנו נתחיל דווקא בגלידות. גביעי גלידה, מהסופר. תמיד שואלים אותי מה לשים בפנים, אפשר לשים בערך כל דבר. עדשים, שוקולד, מנקות שוקולד, מרשמלו. עכשיו אני לא אשים כלום, אבל... אתם יכולים לשים מה שאתם רוצים, אני חושבת לראות אם יש לי פה משהו. סוכריות צבעוניות, אפשר, כל מה שאתם רוצים. יש כאלה שעופות בפנים עוגת שוקולד, ואז עליה מזלפות את המרק ומכניסים שוב לתנור. ריקי, כן, זה נשיקות, רק לא בצורה הרגילה שלהם.
עכשיו מתחילים בצורה כזו, עושים את התחתית, בסיס, בדיוק, ו... טוב. רגע, אופה. שמרית באמת מראה לכם הצצה למטבח, לכל הדברים היפים והמגניבים שהיא מכינה. והנה זה קורה. איזה צבעים מהממים. איזה יפה. אנחנו רואים את המעבר בין הצבעים. עכשיו, בגלל שהשקית פה עם שלושה שקיות, אז קצת קשה ללחוץ עליה, שימו לב שאני ממש, היד שלי מתאמצת. כי גם אני צריכה ביד אחת, אבל הנה עכשיו אני אנסה. בואו נראה, אופה. יואו. סובבי. עוד אחת. הגלידה החמה של פעמו. מדליק. שוב, חשוב לעשות קודם בסיס. ועליו. ואם את לא פה, אז מה אני עושה? ביד אחת, אוקיי? אלא אם כן אתם שמים משהו בפנים כבד, ואז אין שום בעיה. יואו, זה כל כך נראה כמו גלידה. עכשיו כתוספת לדבר הממם הזה, ברור שזה לא נגמר ככה. כרגע איפה זה שלי? מספיק יפה, אבל לא בשביל שמרית. אני לא יודעת איפה סנצ'טה רואה. טוב, בוא נתחיל במובן בדבר שאני הכי אוהבת, שזה קצת נצנץ. רואים אותם בכלל? כן, בהחלט. יופי, אפשר לגמרי, איילה, אני לא מוצאת את כל המטריות, משום מה נעלמו לי, אבל אפשר לשים מטריונת. אוי, לגמרי, מוש, מוש, מוש. אפשר לשים. קשית. לא, אין, כמה שזה פשוט גם, באמת, ממש מקסים. מאוד פשוט. אפשר לשים קשית. היי, שמתי את הפלמינגו הפוך, לא נורא. הנה, עכשיו פה בסדר. וואו, מהמם, מהמם, מהמם. נרשמת התלהבות גם בקהל, פשוט אני לא אקריא זה, את כל התגובות, אבל מהמם, מהמם. זה נכנס לתנור בצורה... כן, כן אופים, יש שם מסבירה. לא אופים את זה ביחד עם הוואפל, לא קורה לו שום דבר, זה מעלות נמוכות, כמו שאתם יודעים. מה שכן, לא לעשות את הטעות ולשים את כל הגביעים בתבנית ו... להרים לתנור כי הכל ייפול. שוב, אלא אם כן אתם ממלאים את הגביע במשהו כבד. כל עוד הוא קל, הוא ייפול לכם. אז פשוט, מה שאני עושה זה אני פותחת, שמה תבנית ו... אחד אחד, לתנור. שמעתם את הטיפ? אז את עופה את זה עם המטריה? כן, עם המטריה. חבל שאיפה כל המטריות היפות. אז כדי שאם אתם תניחו שמרית אמרה את כל הגלידות על מגש ותנסו ללכת איתם לכיוון התנור, כנראה שהכל ייפול ואתם... ואתם תפקו. אז עדיף מה שהיא אומרת, להכניס את המגש. להכניס את המגש מראש בתנור, ואז פשוט להכניס את הגלידות לתנור אחד-אחד. כמה זמן? ככה. לשים את זה. וואו. הנה הם. ייי. ייי, ייי, כמה מטריות. סתם עכשיו איזה כאילו עקשנות. שלי, פשוט המטריה הזאת לא יפה, אני מתנצלת. לא מתאימה לצבעים. היא לא מתאימה לי בכלל. זה לא מתאימה. למרות שאצלך כמה שיותר צבעים יותר טוב. נכון, אבל צבעים יפים. ולא מצ'וקמקים. אם כולכם פה מרואה אח הגדול. אף אחד. מספיק כבר עם האח הגדול הזה. וואו, פשוט. זה יותר יפה. מהמם, מהמם, מהמם. אוקיי? אוקיי. אז כמה מעלות. כן. אם צבעתם מרנג בצורה כזו, כמו שעשיתי עכשיו, צבע מלא, 65 מעלות לבערך 4.5 שעות. מי שרוצה שזה יהיה בפנים רך ולא כל הגביע יהיה קשה כמו נשיקה רגילה, יכולה להוציא גם אחרי 3 שעות. בסדר? אם אתם עושים פסים בסקית, שמשהו לא עשיתי עכשיו, שצובעים את הסקית רק והמרנג בעצם הוא לבן, אז אפשר להעלות את המעלות ל-80. אוקיי. יש? יש. אז הדבר הראשון ששמרית הכינה זה גלידות, זה היה משלושה סקי זיוף.
בלי צינטר, שיכניסו אותם ביחד. צינטר אחד, כן, עשה גילוף אחד, הנה הוא שם באופק, וזה הדבר הראשון. יש פה עוד שקית שלמה. אל תזוזו, היא מתכננת. רגע, יש פה עוד שקית, מה נזרוק אותה? מה נזרוק? סתם משהו. למרות שאת אוהבת לבזבז, לא מרינג. לא, לא מרינג. אותה שקית שהכנו את הגלידות. מה עושים עם השאריות? מה את עושה לי? מחזיקה. מה את חנה? ימי. כן, שירלי, אבל זה מעלות נמוכות. זה רעיון. מה? היא אמרה, וואו, איזה קשוח, 4.5 שעות. כן, מה אתם חושבים? אבל זה מעלות נמוכות, זה לא... אפשר לעשות. יאו, זה יפה. אימא, ממש נראה כמו סוכריה. בואו, כזה. אפשר לעשות את אותה גלידה כנשיקה. בסדר? רק כדי שלא נבזבז פה את מה שנשאר. לא, אין. וכמובן, יוצא כל כך יפה. כמובן, כמובן, רוזטה. חושבת שזה הדבר הראשון שאת הולכת. לא. את המצאת לזה רוזטה? ממש לא. תלי אמרה סוכריה על מקל, כן. שמרית קוראת לזה רוזטה. רוזטה. יואו, זה מגיע. אני לא היחידה. ומי שבא לה. כמובן, מי שלא בא לה לא חייבת. לא, לא, סליחה. כן, גם עדן פה, גם עוז פה. גם עדן פה, גם עוז פה, סליחה. נצלת. זהו, יאללה. נטלי אוהבת לראות אותך עושה את זה באוויר. יואו, תראו, זה ממש נראה כמו ממתק. זה כזה יפה. יאללה, נמשיך. כזה מושלם. מה המספר של הצינטר? 1M. 1M. של ווילטון. של ווילטון. טוב, אין לי מקום לעניין. ג'לוש. זה הצינטר, לא רואים פה. יש לנו... יש לנו את הצבעים שעשינו פה. ירוק, אדום, כתום. קשית. של... הבטיחים. רואה איזה חמודיק. יש, עושים את הקש. אוקיי, מה הולך לקרות פה? ירוק. טוב, אלון, התגעגענו, אומר, דש לשמרית. אלון מאשדוד. היוש, אלון. יו, יו, יו. שחור שעשינו. זה השחור. עוזרת לו, עושים קטן. שיר לי, סדנאות זה להציק לשמרית. זה משהו ידוע כבר. אוקיי, בלי צנטר. וואו, נראה טוב. אל תשכחו שזה עם תמצית אבטיח. מאיפה ניתן לרכוש את הצנצנת הקטנה של האבקה הנוצצת? זה מלחייה. מלחייה, שאני מיליתי בנסת, זה זו. כן. מלחייה פשוטה מחנות כלים של בית. שמיליתי בנסת. אוקיי. נעשה עוד אחד. אוי, חמודי. זה פשוט מאוד, וזה יוצא יפה. לא מושלם המקל הזה גם. רגע. צופות מרמת גן. תודה, נטלי. לפלסטיק לא קורה כלום למטה, מתכוון למקל? זה לא פלסטיק. רגע, סליחה. עדן, אתה צריך לשים סימן שאלה. זה לא פלסטיק, זה תמיד, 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 טוב ששאלת את זה, להשתמש קש רק מנייר. הקש עשוי מנייר, לא מפלסטיק. כמובן שאפשר לעשות את זה בקטן, עם הקל של ארטיק. אוקיי, פשוט. מה זה מושלם? אנחנו כותבים שזה מושלם. תודה. אני עולה על הרכבת לא לאכול. נטלי. אוקיי, ואנחנו עושים לנו את הגרעינים.
סיפור. גם זה ממש ממש מקסים וממש כאילו זה נראה שפשוט להכין. זה מאוד פשוט, באמת שזה מאוד פשוט. הצנטר עושה פה את רוב העבודה. וטעים. M1 זה גם הצנטר? כן. כן. אנחנו היום עם הכוכב 1M. 1M ו... של ווילטון, דאגת להדגיש קודם. נכון, כי יש כל מיני אחד אמים, והם לא אותו הדבר. אני אוהבת לעבוד עם של ווילטון. את הגרעינים היא עושה בלי צינטר. בסדר? עכשיו... מדהים, מדהים. אתן צודקות, אתן פשוט צודקות. מדהים, מדהים, מדהים. אלופה. תודה רבה. מהמם. וואו, זה מהמם. מהיכן לזה. קונים את הצינטר? כל חנות, אני מאמינה, של אפייה. והנה, אננס. עכשיו רגע. יש לנו קשית עם אננס. לא. אוקיי, פה אנחנו עושים מין אליפסה כזאת. בסדר? ואז יש לנו את הצינטר 20. שנייה, סיגל. וכבר... ואנחנו עושים... קטנים כאלה, חמודים. סיגל, צינטר וכל מיני דברים כאלה קונים בחנויות למוצרי אפייה. אוקיי, לחיצות קטנות. איך אמרת שקוראים לו? צנטר 20, גם של ווילטון. צנטר 20 של ווילטון. הגדולים, את הגלידה, את ה... את האבטיח מ-M1 של ווילטון, וזה 20. אוקיי, פה אני נותנת לו מין שפיצון. מוש, מוש. מוש, מוש. מה חסר? מה חסר? מה חסר לנו עכשיו? שוב צנטר 20. שימו לב שכל מה שאני עושה עכשיו זה עם בסך הכל שני צנטרים. אל רוצה את אחד הארטיק. אין בעיה, את האלוש. קיבלת. וזהו, אננס. וואו! עכשיו, על אננס חייב, חייב, חייב. חייב, חייב. חייב, חייב, חייב. חייב. יואו, יואו, זה פשוט נותן אווירה של קיץ. זה קיץ, פירות, קיץ. עוד אחד. וואו. עכשיו זה הפוך. אני שואלת פה, אפרת, מה הייתי עושה בלעדיי? שתדעו לכם שסעיף 2.4 בחוזה היה שאפרת ממשיכה לעשות לייבים. אוי. אוי, איזה מדליק זה נראה ככה? איך ככה? ככה. זה נראה ככה. נראה כמו איזה ארטיק. נראה לי שבא לך ארטיק. בסדר? זה לא חשוב איך שזה נראה כאן, כמובן, כי אנחנו הולכים... פשוט נראה טעים. ושוב, אל תשכחו שזה גם בטעם אננס. כן. יש פה תמצית טעם אננס ששמרית הוסיפה אחרי שהיא הוסיפה את הצבע לקערה. סך הכל משהו חשוב שרצית להגיד, באופן כללי? את יודעת שאני לא מדברת על זה. אני עושה. של זה עד כאן. יואו, יואו. מהמם. בסדר? וכך. נולד לו אננס. אבטיח. וגלידות. הגלידות שלנו. כן, זה נכנס לתנור. כל מה שעשינו פה, באופן כללי, כל פעם שאתם צובעים מרנג בצורה כזו, מרנג צבוע מלא, המעלות בתנור צריכות לרדת, כי הוא חלש יותר. הוא לא כמו מרנג לבן ששום דבר בעצם לא מפריע לו. הוא חלש יותר ולכן המעלות יורדות. אז את זה להכניס לתנור גם ל-65 מעלות, 60-65. ולשים לב, זאת אומרת, אם התנור שלכם חזק, אז אתם תציצו אחרי בערך 7-10 דקות,
אם זה על חום גבוה מדי, אז תתחילו לראות פיצוצים פשוט. המרינג מתפוצץ ואז תדעו להנמיך, זה אמנם לא יעזור לכם באותה פעם, אבל לא פעם הבאה אתם תדעו שהתנור שלכם חזק והוא צריך פחות מ-65. אבל ברוב התנורים זה בין 60 ל-65 מעלות. אני אראה לכם את הפיצוץ הסופי של זה. הנה. הכינותי מראש. וואו! וואו! איזה יפה! אני כבר לא בכל יום לראות את כל הדברים, אז אני באמת מופתעת, וואו! אוקיי, זה ממש כיף. יואו, ממש כיף לקבל כזה דבר. ובכלל להשאיר שולחן של קיץ. ממש קיץ. תראו כמה ארטיקים. יואו, זה מהמם. תלכו מרגע לישור, יפה. עכשיו יש עוד הפתעות? זה תלוי בכם. אני התחלתי פה גם זה לא מרנג להכין מגנום שוקולד. אם יש מעוניינים בקהל אנחנו נעשה את זה. יש אופה. מעוניינים בקהל מגנום שוקולד? יופ. מאיפה הקשיות המהממות האלה? אני גם שוב חושבת ש חנויות למוצרי אפייה. וננסה לכוון אותך. כן, מאיפה אתן בארץ, כל מי שמחפשות חנויות למוצרי אפייה. רגע, מה עושים את זה? שמה נפרוע? יש פה הרבה תגובות מפרגנות, שמרית תעבור אליהם אחר כך. תודה. ותקרא את הכל. וואו וואו וואו, מה שהולך במטבח הזה. יואו, זה פשוט מדליק, וכל כך פשוט. מחיפה יש לך בקריית מוצקין, עוגה צפת. מכירה? ברור שמעוניינים במגנום. ברור, יאללה. יאללה. בואו נעשה מגנום. רגע, לא ממסתו את זה. בא לי לנגוס. קניתי את התבנית מגנום, אבל לא מוצאת מקלות מגנום באזור המרכז. אז אולי תגידי לי איפה אפשר למצוא. אילוש קייק, יש לה, לא? אילוש קייק, פתח תקווה. טוב. צמקאו. אבן גדול בפרט להישאר עוד. צמקאו לבן, מטבעות, קערה, אופה. יש? כן, פתאום נהיה לי אור כבר. למיקרוגל. צמקאו למיקרוגל. מה יש לנו פה? טוב, פה יש לנו דף טרנספר. כן, אני אמרתי את זה. יופי. דף טרנספר שמותם לשבלונת מגנום. אוקיי? הדף מונח על מגש עבודה. למי שלא יודעת, רגע, תראי מההתחלה. מההתחלה. מה יש מתחת? מגש עבודה. מגש עבודה. עליו מונח הדף, שהצד המחוספס כלפי מעלה. זאת אומרת שאם יש כתב, הוא צריך להיות ראי. אוקיי, כשאתם עובדים. ועליו מניחים את השבלונה. דנה, יש טייס שאת עוד לא מכירה. זה חדש. אה, זה חדש? זה חדש. אוקיי, טוב. זה הקיץ, נו. מרמייד. מרמייד. טוב, אז אנחנו אמרנו מניחים. וואו, איזה גרפיקה מדליקה. אוי, זה מהמם. איך הוא נהיה סלב הפלמינגו הזה, אה? נהיה סלב. תראו כמה מהמם. אוקיי. במיקרוגל אתם ממיסים 30 שניות. מערבבים ועוד 30 שניות, אוקיי? איפה אני? הנה אני. אני מערבבת. ולפי הצורך, אם זה כבר נמס, אני לא מחזירה לעוד 30 שניות, כי בערבוב הכל נמס כבר. שמרית ממיסה צמקאו, ואנחנו הולכות להכין מגנומים משוקולד. ועכשיו, גם לצמקאו אפשר להוסיף תמציות טעם, כמו אננס.
של קיץ, פתיח, ואפשר שלא. כל אחד, כל אחד. ואחת. ואחת מכם. עושה מה שבא לך. אוקיי, אחרי שהשוקולד מומס, שופך את השקית. מי שיש שבלונה זו פעולה שהיא כבר אמורה להכיר בעל פה. אנחנו פה בשביל באמת מי שעדיין לא יודעת ורוצה לדעת איך עושים את זה. עסקית. ומתחילים. מה שחשוב בזילוף בשבלונה זה להשתדל מאוד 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 לא לעבור את גובה השבלונה עם השוקולד. טיפים. אוקיי. כי אז זה מקשה. על החילוץ, וזה גם פחות יפה. שימי בת ים אמיתית. אתן לך שימי אמרה את זה. מי אמרה את זה? מירי. לא. מור שיטרית. מור! נכון, את יודעת שגיסי פעם צייר אותי בת ים? אלירן? כן. עושה את הפרצוף שלי וזה, והיה לי זנב. כן, עדן, זה ארטיק שכתוב עליו חופשה נעימה. תכף אתם תראו אותו. אוקיי, עכשיו פה גם הזילוף לא כזה חשוב מבחינת האסתטיקה, כי תכף אנחנו ננער והכל יתיישר. לגמרי, לדאוג. נתני. גאוני. גאוני, אמרנו. איפה התמונה הזאת, היא שואלת? איפה את, איפה את בבת ים? איפשהו בארכיון. בארכיון, כן, זה נגנז. בגניזה. יופי, עוד שתיים. תכף אני אתן לכם באמת כמה טיפים פה. טוב, שימו לב קודם כל. הניעור. שלב הניעור. אתם תופסות גם את השבלונה, גם את המגש ביחד. בסדר? חשוב. ובעדינות ימינה ולמעלה. אוקיי? הכל מתיישר ונהיה מושלם. ככה בעדינות. עכשיו. בעדינות, הנה תראו איזה ישר זה. 99% ממי שמכין את זה בשלב הזה מרים את זה למקרר. טעות. אוקיי? להשאיר את זה ככה על המשטח. עד שהשוקולד מתקשה כאן, זאת אומרת, לפחות שאתם תראו שהשכבה העליונה היא כבר קשה. זה בערך 5-7 דקות שבוא נראה מה נעשה איתם. ורק אחר כך להכניס למקרר. ואני אסביר למה, כי ברגע שאתם מרימות עכשיו את השבלונה, אני לא רוצה להרים ולהרוס. כן. אבל אתם תשימו לב שהשבלונה תתרומם טיפה. בגלל שאתם הורסים את השיווי... את ה... איך קוראים לזה? הכל לא? זז בקיצור. הכל זז בקיצור, יופי. אז לא להרים, שהשוקולד מתקשה, הוא מקבע את השבלון על המגש, לדף, ושום דבר לא יזוז ברגע שתרימו למקרר. עוד דבר חשוב, לא להכניס למקפיא, אוקיי? רק למקרר. אם לא בחדר יש לכם מזגן שהוא קר, אתם יכולים גם להשאיר בחוץ. אם לא, למקרר לגג 10 דקות, ממש גג 10 דקות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נחכה כמה זמן? עכשיו אנחנו נחכים... אז זה הזמן לשאול שאלות למי שיש, והנה השאלה קטנה הראשונה. המרנג שבתוך גביעי הגלידה, האם זה לא קשה מבחינת המרקם, גם הוואפל, גם המרנג? אמרתי, לא חייבים להשאיר את זה, יש המון המון בנות שמכינות, לקוחות שלי שמכינות גלידות, ולא משאירות את זה פשוט 3-4 שעות, שעתיים, מוציאות, ואז בעצם מה שקורה, כל המרנג בפנים הוא עדיין רך, ורק מבחוץ הוא מתקשר. זה טעים, גם ככה. האם יש עוד שאלות? אנחנו מחכות פה שה... אני חושב לזה איך ארטיקים. עד שהמגנום ייכנס למקרר. כן, תמשיכי לזה. אפשר לעשות מזה גם משהו אחר. יש שרוב. אולי לעשות אבטיח. כן, עשית דברים אחרים. לא, אני מכיר. אבטיח אחר. זה מה שעשינו עד עכשיו. זהירות על הארטיקים.
שימו לב. אני סתם עכשיו מאתרת. אילתור. כזה נגיד. ממה מורכב המרנג? מה זאת אומרת? את מתכוונת למתכון, חני? המתכון אני אפרסם בתגובות בסיום. לא שמים מקל המגנום? בטח ששמים מקל, רק לא בשלב הזה. עדן שואל כמה עולה השבלונה, שידסקס איתנו אחר כך, או? לא, השבלונה עם שני דפים עולה 110 שקלים, שני דפים תואמים. השבלונה לבד עולה 80. זאת השבלונה המדוברת. יש לי דז'ה וו. לא עשית את זה בקיץ הקודם? לא. טלי, I love you. תהל רואה עד עכשיו? לא, זה פחות אני אוהבת את זה. וואי, למה? ממש אהבתי את זה, זה ממש... זה לא אבטיח, זה לא נבוא אותך. לגמרי אבטיח. מה עוד אפשר לעשות מאדום וירוק? רק אבטיח. האם זה עם ביצים או קציפה אחרת? לא, זה ביצים. ביצים וסוכר. חלבונים וסוכר. כן, חלבונים וסוכר. בוא נעשה בלי מקרנה, נעשה כמה אבטיחים, נו. מה, נזרוק את זה? תותים, נכון, אפשר לעשות גם תותים. תותים, אבל זה שונה. למה את מתכוונת, מור? שהיא תעשה ממש אבטיח אבטיח? כאילו רגיל? רגיל. כאילו משעמם? כאילו רגיל כזה? אבטיח כזה? היא אמרה שאם היא תעשה אותו דבר, אבל עם צינטה אחר, שיהיה חלק. מור. טוב, עכשיו זה להחליף צנטר, זה כבר מסובך. להעביר את המרנג לסקית אחרת וזה? אבל זה יהיה פשוט... אני סתם מאתרת פה את ה... זה תות שדה! כן. אפשר בצורת חצי אבטיח, חבצי אבטיח כמו קשת בענן. נכון. אוי, זה חמוד. כאילו אפשר כזה. אולי. אבטיחים בוורסיות. כן. לא, זה לא פרסי, לא, שמן מדי, צריך פס אחד. רגע, בוא נראה. אתם אומרים שמרית מבצעת. ננסה לפחות, רגע, חכי. כן, טוב. נראה לי שזה מוכן, אפשר להכניס. נעשה בטחים, גרעינים. אלירן שיטרית is watching. היי אלירן. בדיוק סיפרתי להם שציירת אותי בת ים. פעם, פעם. אתה שומע? מזמן, מזמן. שומעים אותי? תמיד נדמה לי שאני מדבר איתך לעצמי. אז יש פה כל מיני אבטיחים. יש פה את האננס ששמרית זלפה. יש פה את כל מה שיכינה מראש. כבר שארוז אחרי תנור. יש פה גלידות שעוד לא נכנסו לתנור. יופי, עכשיו שימו לב. אתם רואים שזה, אפשר לגעת בזה, בסדר? זה קשה. עכשיו למקרר. עכשיו אין סכנה, שום דבר לא יזוז. הכל בסדר. איפה שמתי את ה... מור אומרת, איזה כיף לראות את שימי בפעולה. מה נמשיך? מה נמשיך? טוב, לא נמשיך. מקלות של מגנום, מי ששאלה על המקלות. מקלות. מקלות של מגנום. אנחנו שמים את המקל אחרי שהשוקולד מוכן. בגלל זה מקודם, רגע, בוא ננקה פה קצת. הנה המקלות. יש גם את האבטיח הזה. טוב, זה אי אפשר להכין עכשיו, אבל הוא גם אבטיח. וואי! זה הכנתי מזמן. יו, זה מדליק זה. הנה עוד אבטיח. זה מוכן בשתי אפיות. מי שממש רוצה להדגיר את עצמה. זה, שתי אפיות. שתי אפיות. קודם מזלפים. הופה. אתם מכירים את ה... זה היה פעם תבנית שלמה.
ששמרית החליטה לגזור אותה. זה יותר נוח. אוקיי? אז מה שעושים בעצם מזלפים עם צנתר חלק. היא גזרה אותה. עם צנתר חלק, לא עם צנתר כזה, אבל לא משנה, זה אותו רעיון. אתם מזלפות, מזלפים על הצד האחורי. זה מה שהפך להיות. בדיוק, רק עם צנתר חלק. רק ביותר. אוקיי? מתי שהוא יורד. גם דובדבנים אפשר לעשות. אחרי שזה נאפה ומוכן, אתם משחררים מהתבנית, ובעצם הופכים, יש לכם קערה. אוקיי? ועם צנתר חלק, מזלפים את הפנים ואת הגרעינים, כמו שעשינו עכשיו. ושוב לתנור. שתי אפיות. גם דובדבנים אפשר לעשות מאדום וירוק, אבל נראה לי שזה קצת יותר מורכב. לא מתאים לצנתר הזה. לא, זה לא שוקולד, רוז. זה מרנק. זה לא שוקולד אבטיח. מה שבמקרר זה מגנום, כאילו, שוקולד בצורת ארטיק, ארטיק פשוט אולי. ותכף תראי משהו משוקולד. כן, נכון, בדיוק, זה בסיס לפבלובה. ו... יאללה, פבלובה. אפשר לעשות את אותו דבר. פבלובה. אוקיי. רק את הבסיס אני עושה ירוק. לא. את כולה אני אעשה, מחדש. כאילו לא פבלובה. חדש, חדש. רגע, רגע, בואו נעשה שני דברים. אחד זה ככה, נעשה קומה אחת. זה פבלוב. קומה אחת ירוקה. כן. וקומה אחת. אמא שלך גם. אדומה, איבוש. מטורף, הרגתם. אני לא הרגתי, שימי הרגה. ואפשר שוב לעשות, איפה הגרעינים? היא אמרה, יאי. איזה גרעינים. איבדתי אותם, הנה. ואפשר לעשות פה גם גרעינים. את לא עושה את זה יותר גבוה? תמיד ככה שתיים? לא. אני בדרך כלל עושה שלוש חוות. שלוש חוות. הראשונה זה היה הבסיס, אחר כך היה ירוק. עכשיו אנחנו סתם משתעשים. אוי, מה זה מדליק? אימא! זה מדליק! אפשר לשים בפנים את כל הרטבים האלה ששמים בפבלובות? זה בול. נעשה אותה כמו שצריך כאילו. המרן פשוט נוזלי. כבר. שימו לב. זה נראה פגז. כן. כשעובדים עם מרנג עדיף לעבוד איתו יחסית מהר, כי הוא, במיוחד שהוא צבוע. זה שוב פבלובה, רק שעושה אותה באותו צבע. זה קליק. זה חמוד שיש בזה חור כזה, זה כזה חמוד. אני רוצה לשתות קצת יותר גבוהה פשוט. באמת מעניין לאיזה גובה אפשר להגיע איתה לפני שהיא... וואו. לפני שהיא בורות. זהו, גרעינים ומוצאים מגנומים. אפשר לשים באמת בפנים מה שבא לכם. גלידה. כמה בדיוק? גלידה ופירות יער. ענק. כן. יער, נוציא. נכון, אפשר להכניס בפנים גלידה. זה מדליק. אפשר גם לשים... לא, אין. שוב, אנחנו נחזור על... סוכריות? שמרית מחפשת מה להוסיף, כאילו זה לא... כאילו זה לא מספיק. זה לא מתאים בצבע. חסר איזה... אוי, מתאים, מתאים. רגע. מתאים, מתאים. אולי צהוב? אתם יודעים שמה שאתם עוברים פה עכשיו זה בערך כל יום כאן. התהיות האלה. רגע זה, רגע זה. עכשיו זה נראה כמו בריכה. נכון. למלא בגלידת תות שמנת. אפשר להכין עכשיו מוס אבטיח. אני מוציא את זה עכשיו להרוס. אוי, לא מתאים. דווקא מתאים. זאת הברכה. אוי, תראי. איזה יפה. טוב, אני מוציאה. אני חשבתי שזה ברכה. זה ברכה. מדליק. טוב, הוצאנו מהמקרר. חוץ מהמטריה והביסקוויט. יש פה קן פטיבר. יופי. טוב. הוצאנו מהמקרר את השבלונה, הופכים אותה, ו...
הדף. אוקיי. סתיו, שלא תיגמר לך הסוללה. עכשיו. מנסים לחלץ מיד. אוקיי? אם זה קשה, אין לא צריך להפעיל כוח. בשום מצב. בסדר? אם אתם רואות שאתם צריכות להפעיל, רואים שאתם צריכים להפעיל כוח, לעזוב את זה שנייה, זה יחזור לטמפרטורת החדר, השבלונה תחזור לטמפרטורת החדר, ואז תחלצו את זה בקלות. אם זה מיד נחלץ, אז אחלה. כמו עכשיו. עדי נוח כתבה, אולי מלון עם הצהוב של האננס. כאילו. שמרית את ממכרת. רק שתדעי. כאילו, זה לא אני אמרתי. רוז זגור יוחנה. אוקיי, עכשיו יש לנו את המגנום, רק חסר לו משהו קטן. אנחנו הופכים אותו. לא, זה פשוט מושלם. איך זה עובר כל כך יפה מהדף טרנספר לשוקולד. זה כזה מושלם. What? Behave. נא להתנהג בעצם. וואי, לא, אני מתרשמת מהגרפיקה שהיא כל כך איכותית, איך זה יוצא חד כל כך, איזה יפה. יכולה עליי, שתדעי. טוב, שזה עדיין מדהים אותי. שזה עדיין כן, כאילו, הבחורה גרה פה שנתיים, והיא עדיין נדהמת איך את פס יוצא. מירי! הגיע הזמן באמת. מירי! מירי, שברית הכינה גלידות. היא הכינה אבטיח, אננס, כל מיני קשקושי שם. יש לנו שקית סימקאו, אנחנו פשוט... ועכשיו אנחנו מחברים את המקל. אוקיי, מזלפים קצת, מאחורה. למה את מתכוונת, מירי? אמרנו לך שלום. מה היא רוצה? תן מאור. אוקיי. ו... בהחלט, ימי ימי. מקל. וואי, איזה מקל מדליק. מגנום שכרגע, אני מאמינה שבשבועות הקרובים תוכלו למצוא אותו בכל חנות. כן, בעקבות הביקוש למגנומים, אני מאמינה שבאמת יהיה ניתן למצוא את זה. או שתקנו מגנומים, תוכלו אותם, תשמעו מה כן. אוקיי. יש לך הכינות עם הראש? לא. לא תכננתי לעשות את זה, כאילו, לא ידעתי אם אנחנו נעשה את זה או לא. עכשיו אני אוהבת לשים שוב צימקאו גם בשכבה העליונה, זה לא חובה, בסדר? פשוט יותר חזק לדעתי, למנוע שהמקל יתנתק פתאום, אחר כך. חכי שהיא תהפוך את זה. מה? וואי, כתבה, אמא, איזה יופי. אז זה באמת, זה באמת מדהים. זה הצד הפחות יפה. אחד הדברים המהממים, הארטיקים האלה, וואו. ג'יני, יס. אוקיי. עכשיו את יכולה להמשיך למירי. רגע, איפה מירי? איוש! איוש! זהו, זה הסוף שלנו. מה השעה? 10. טוב, עכשיו ממתינים, אפשר לזרז את זה כמובן, עכשיו כבר too late, לעשות את זה על משטף לפניכם ולהכניס למקרר שוב. אם לא עשיתם את זה כמוני, אז תצטרכו לחכות פה כמה דקות. היית צריכה למכור את השבלונה עם המקלות, ככה לא היינו מחפשות. נטלי, חלה ביה. אבל לא חשבתי על זה, בזמן כנראה. טוב, נעשה סיכום בזמן שזה, נו, מתייבש? יפה. יאללה, פעם אחרונה. את, לא אני. אוקיי, רגע, אז קודם כל אני אגיד לנעמה, היי, גם אני התגעגעתי, ואני תמיד נמצאת. ככה. אז התחלנו בתארית תסג זילוף הזה. טוב, בוא נעשה בככה, לא, לא, בסדר. צנטרים חשובים שהשתמשנו היום? נכון. אוקיי. צנטרים, אחד M של וילטון. רגע. ככה. צנטרים חשובים. צנטר. זה, אוקיי? זה 1M. איתו עשינו את הארטיקים, את אלה,
תודה, נעמה. באמת, באמת תודה. יש. אופה. יש לנו את הצנטר 20, שהוא משונן קטנצ'יק, שאיתו עשינו את השפיצים הקטנים ואת העלים. אוקיי. ויש לנו את הצנטר החלק, 15 מילימטר, שאיתו עשינו את הבסיס של האננס, האליפסה הזו. בסדר? ויהיה לנו שחור ללא צנטר. שאיתו היא עשתה את הגרנים. והגלידות. מירי באה באיחור אופנתי, והיא כאילו מתלהבת עכשיו. באיחור כזה. טוב, בואי ננסה להגיד את זה. אולי זה יעבוד. עכשיו תאכלי את זה. כאילו, תחילה איתי? את יודעת שאני לא אוהבת מתוק. מה זה אבטיח? רק אבטיח, תראי מה הולך פה, תראי מה יש פה, תראי, תראי. שירלי, את עוד פה? גברת. עכשיו אנחנו סתם אורות לגברת. זהו, בקיצור, זה מתייבש, הופכים, צלופן, ו... אפרת, צלמי לי צנטרים בבקשה. אפרת צנטרים. שוב? רגע, אני אעשה אותם בשורה. מסדר צינטרים, וואו! יואו, זה מהמם. בבקשה. M1. עדן, אתה כבר צריך להיות בקיא בזה. כן. אתה צופה הדוק, אתה אמור להיות בקיא. M1 שימש לגלידות. ולהבטיח. זה 20. נכון. זה 20, זה שימש לאננס. גם לעלים של האננס. וגם לעלים. וזה... חלק 15 מילימטר. חלק 15 מילימטר. שימש לבסיס של האננס. לבסיס של האננס. יפה! וואי, לגמרי, לגמרי. זהו, זה הקיץ. סיימנו. זהו, והנה המגנומים. מוכנים. זהו. זהו. לילה טוב, בנות. ביי. היה כיף. תודה רבה.